ייקח לי שנות אור עד שיגיע ל-1000 ואתאבד. אני חייב לדלג אל מותי. 260, 270, 280, 290, 300. חייתי חיי לילה. שתיתי וויסקי בכמויות אדירות. הפכתי לליצן חצר. צפצפתי על דעות של אנשים אחרים. כשעמיתיי העיתונאים הוקיעו בישיבת מערכת איזה רופא נאצי שהזריק רע על האסירים במחנה בו עבד ושהותר לא מזמן בברזיל. גיליתי נכונות לגלות הבנה כלפי אותו אדם. ניתן לראות במעשיו כפעילות הומניטרית. הרי האסירים המותשים מעבודות הפרך במחצבות היו במילא במצב של אפיסת כוחות. על סף המוות ממש, והזריקה הבאה בסך הכל לצמצם את סבלם של האומללים. אפילו החיילים בחזית, הפצועים האנושים, לא זכו לחסק שכזה, בגלל המחסור בתרופות ובזריקות. עמיתיי העיתונאים לא ידעו אם להתעלם או לצחוק. בסוף בחרו בצחוק. הייתי מספר לכולם שאני מתקוטט. ואחר כך מטריד את כל המזכירות במערכת. עלה בדעתי לקפוץ מגג המגדל הגבוה ביותר ולהנציח את נפילתי. אבל מהר מאוד הגעתי למסקנה שכדאי להשליך אדם אחר לעולם שכולו טוב. למשל, את אחד העמיתים שלי מהמערכת, שכל בוקר מחטט בתא המטען של מכוניתו. עם אתרום בבת אחת הוא מכסה תא המטען ויחרות את ראשו. השוער של בית העיתונאים, שתמיד מברך אותי בהתרצלות שכזאת. אתקע בפניו את המאוורר שמזמזם לי ערב בחדרון שם. והעורך הראשי שמעלה אותי אל גג בית העיתונאים, פורס את ידיו לעבר הבתים שם למטה, ומדבר על המחויבות שלנו לכל האנשים האלה שם למטה, שמצפים כל בוקר לעיתון שלנו. אותו פשוט אדחוף מהגג 310, 320, 330, 340. שנייה רגע, אני מתרגלת לעומות. סליחה, רק רגע. ברגע שבאת לכאן, שמתי לב אתה מגלסה אחרת, תכון עם כסף, נראה 10, לא נדוש. היית רוצה לדעת מה עובר לי בראש, אז פה זה יהיה מיוחד. לא פותחת עסק בשביל כל אחד. היי מליאני, בוא תיקח אותי לצד. מותק מים קצת פן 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 פן, נעביר את הזמן זמן זמן זמן, נסדר לך good time good time, fun זמן good time, fun זמן good time. לא, בבקשה תגידי לי שלא ראיתי עכשיו את הדמות הכי מזאת, את הזונה בשקל 90 הזאת. אני חשבתי שבגלל שהיא זונה,
שבורה. אישה שצריכה למכור את הגוף שלה, זה פשוט לא נראה לי כזה פעם. מישהו משלם לך? בשביל שתשתגלי, תגידי, להיות סקסית, את יודעת? אני רוצה גלם. תגרמי לי להזיל עלייך ריר. מה זה העיוותים האלה, אף אחד לא אוהב זונה עצובה. שנה ב' כולם איתי? אתם מבינים מה אני אומר, נכון? תסתכלו לה על הידיים. היא רועדת. עכשיו אנחנו נשב כולנו, ואני אראה לאליאור מה זה סקסי. מוזיקה? שבי. נעמית מור חיים, אין חיות בלי המוות, לפני זה, ניר מנקי, סוף סוף זה נגמר, מאת פטר טוריני. קורנות מרוב אושר. ברגע הייתי רוצה להניח את היד שלי על הבטן שלהם ולטף, להרגיש איך אתה זז. אולי לידן גם הרחם שלי תתעורר. מה הטעם בי? מה הטעם בי? האור שלי אפור. החיוך רפה. החזה יבש. והרחם, המקוללת הזאת, החיבוקים שלי נעשים חלשים, מדלדלים, צללים של חיבוקים, ומנוח צריך לחבק חזק יותר בשביל שנינו. החיבוקים שלו חונקים אותי לפעמים. די! תתרחק ממני! אתה תמעך לי את הרחם! חיבוק חזק מדי, והיא תתפורק באפר ותשפך ממני! רחם חסרת תועלת. רחם של עפר ומוות. לא מקום לילדים! רק צללי ילדים יצאו משם! רחם מתה! רחם מתה! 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 אין לי שם כי אין לי ילד, נעמה גלבוע. תעודת זהות? אם יש דבר כזה, או מה זה תעודת זהות? איזו משמעות יש לדבר הזה שיש מי שקוראות לו תעודת זהות? עם מה שכתוב בה, בתעודת זהות, לא מזכיר, אפילו לא
רמז דק את האופן בו אני חושבת את עצמי, תופסת את עצמי. נון או זין, קו אחד קטן. מה שיש לנו בתוך המכנסיים זה מה שקובע. טוב, תראי גברתי, זה בלתי אפשרי. אדוני, זה לא יכול להיות. בתעודת הנישואים את נקבה, בתעודת הזהות את זכר. יש כאן בעיה. את לא נשואה. טוב, אין לנו את האפשרות להכיר בך כאחת כזאת. על סמך מה החליטו שם שאתה... את... טוב, אם את מתעקשת, סעי לשם, תרשי שיכתבו זכר ונזמן אותך שוב לוועדה, שתתכנס, תחליט ועוד מספר ימים, או חודשים, או שנים, יום אחד אולי תחליט. נון או זין, קו אחד קטן. אני לא עושה שום דבר למען השלום, רוני אלמוג. המתנה למעלית מזכירה לי את אי הוודאות שבזמן. האור סביב הכפתור אומנם מזכיר לי שלא נשכחתי, שקריאתי נרשמה. ויחד עם זאת, בקומות אחרות מתרחשות קריאות נוספות. ומיקומי בתור הוא אקראי, והאור סביב הכפתור הוא אחד לכולם. ככה זה שאני נמצא שוב עם האישה במעלית, ואני חושב שהגורל יותר משמעותי שהוא רומנטי, מנסה להגיד לי משהו. ככה זה שאני מקשיב לו. רוצה לצאת איתי? ככה זה שהיא מופתעת מישירות שהופלטה כלפיה. ככה זה שהיא מורידה את הראש ומחייכת, ואני לא יודע אם זה חיוך של בושה, או חיוך של הסכמה. ככה זה שהיא אומרת לי שהיא לא יודעת וזה גורם לי לפקפק בעצמי. ככה זה שהיא אומרת לי בעצם למה לא. ואני רואה שהיא מנסה לשבור איזה דפוס בעצמה, שהתיש אותה כבר זמן מה. ככה נשמעת השתיקה הנבוכה כשהיא נותנת לי את הטלפון, ואני רושם את המספרים. ככה זה שהמעלית נפתחת, בזמן, שמרגיש שהפעם פועל לטובתך. ככה זה אמיר דוליצקי. Plötzlich befinde ich mich vor einer vertrauten Türstelle. Ich klingel an. Ich klingel nochmal. Ich hämmer gegen die Tür. Das ist so erniedrigend. Aber ich gebe alles. Das Licht geht an. Ich sehe seinen Schatten die Treppe runterstapfen. Er muss meinen erkannt haben. Denn plötzlich ändert sich sein Gang. Langsam, ganz langsam dreht er den Schlüssel im Schloss um und öffnet mir die Tür. Er sieht scheiße aus. Ich hebe meine Hand, lege sie mitten auf sein Gesicht
und stoße es ein bisschen weg. Es verblüfft mich. Ich hätte nicht gedacht, dass ich das jemals machen würde bei meinem Vater. Na, Papa? Alles klar? Was soll das? Ah, mir geht's gut. Ja. Es ist nur... Ja. Ach, nichts. Nichts. Doch. Du weißt mich ganz genau, wenn man das mal einfach mal zurückdrängt, von vorne die ganze Scheiße, aber weißt du, was ich dir sage? Ich sag dir, vergiss es doch, okay? Okay? Ich bin beschissen. Ich bin eine gierige, perverse, selbstsüchtige, apathische, schlecht gekleidete, zynische, verdorbene, männlich aussehende, moralisch verdorbene Frau, die sich nicht einmal selbst Feministin nennen kann. Er guckt mich an. Ja, das hast du alles von deiner Mutter. Der war gut, Papa. Ich frage mich, ob er mich attraktiv findet. Ich meine, wenn ich nicht seine Tochter wäre. Wenn du mich im Internet sehen würdest, Papa, würdest du mich anklicken? Ja? Ich rufe dir jetzt ein Taxi. מסריחונת, פיבי ווילר. יום אחד אני חוזר הביתה מבית הספר, רבקה מחכה לי במטבח, ולידה יושבת הגברת נון דבי, בכבודה ובעצמה. שתיהן שותות משהו חם. אתה יודע מי זאת? עוד לא הכרתי אותה אז. אישה דקה עם מיני חתול רוחמת אליי כאילו היא הולכת להגיד לי סוד. קוראים לי גברת נון דבי. בעצם היא אמרה לי את השם האמיתי, אבל אף פעם לא השתמשתי בשם. קוראים לי גברת נון דבי ואני המורה שלך לפסנתר. אבל אין לנו פסנתר. ניאנטה פרובלמה, לי יש. תבוא אליי בכל יום שני ובכל יום רביעי ב4:30 בדיוק. לא 5 דקות קודם ולא 5 דקות אחרי, ואני אלמד אותך. רק תדע שאסור לך להגיע עם ידיים מלוכלכות. Tu non devi arrivare con le mani sporche. ג'וזפה ליאון, רואים שאתה מנגן מהלב. הלב שלך מטורף ממש. כך אומרים בעברית, לב מטורף? תקרא לי יוסי בבקשה. סי ג'וזפה. אתה יודע מה זה לב מטורף באיטלקית? פורמטו. אתה רוצה לנסות להגיד את זה? לא. חבל. יש לך שם איטלקי, אתה לא מסוגל להגיד אפילו 2 מילים. השם שלי זה יוסי. ג'וזפה. אתה יודע שאני הגעתי לקיבוץ ביחד עם אמא שלך. היא אומנם באה מרומא ואני מטריאסטה, אבל פה היינו אותו דבר. מתנדבות איטלקיות. חבל שקרה מה שקרה, אני לא יודעת איך היא הייתה מסוגלת לעשות דבר כזה. מה שהיא עשתה לך. veramente un trauma. אני מבקש להפסיק את השיעור. Non devi fermarsi adesso. אני ממשיך לנגן, ורואה איך השעון קוקייה שלה עומד תקוע כבר 15 שעה או 20 דקות על אותה השעה. 4:45. יום אחד אני ליד הפסנתר, היא יושבת לידי ומסתכלת עליי כאילו אני חיה שצריך להחליט אם לאסוף הביתה או להשאיר אותה להתפגר בחוץ. מישהו עובר ליד החלום של הגברת נון דבי וצועק שאבי כץ, המזכיר הגדול של הקיבוץ, מת. הגברת נון דבי תופסת אותי ביד חזק. השיעור נגמר. כך שמחתי שאבי כץ מת, שהולכים להלוויה שאין שיעור. אני לא ידעתי שזה יהיה השיעור האחרון, שלא יהיו יותר שיעורי פסנתר. אבל אולי הרגשתי את זה. אני זוכר איך התחלתי פתאום לנגן בקצב.
צבי יוליס, לב מטורף. לילה. אנחנו בקמפוס של אוניברסיטת קיימברידג' במרכז האנגליה. מרחוק ניתן לשמוע צלילי מפגש בין בני האדם. נקבה אחת, מעט שיכורה, מתקדמת בזריזות בחשיכה. למרות הקור העז, היא לבושה בבגדים קצרים, כיאה לבת מינה המתכננת למצוא בן זוג. צלילי המסיבה מתקרבים, ועד מהרה הנקבה מוצאת את עצמה מוקפת בנקבות ובזכרים, רובם מחזיקים כלי זכוכית עם משקה אלכוהולי בידם האחת וסיגריות בוערות בידם השנייה. כולם עסוקים בדיבור קדחתני על שירה. נראה שמדובר במפגש של מועדון ספרותי. הנקבה מאתרת את הטרף. זכר גבוה, מוצג, בלוריתו שחורה, סנטרון מרובה ובולט. הזכר עובר מקבוצת נקבות אחת לאחרת, ונראה שגם הוא מחפש טרף, אבל הוא לא מבחין בנקבה שלנו. מאוכזבת אך לא מיואשת, הנקבה מחליטה להמתין לשעת כושר מתאימה. היא מעבירה את הזמן עם זכרים אחרים, המנסים את מזלם איתה, ללא הצלחה. לבסוף מגיעה שעת הכושר לחיכתה. הזכר מתקרב אליה במהירות ומציג את עצמו. פיה מתייבש, ליבה פועם בחוזקה, אוזניה מצפצפות. ולמרות זאת, בניסיון להמם אותו, ולמרות המוזיקה החזקה, היא צועקת את 3 השירים שלו שקרא כמה ימים קודם. נראה שהזכר מתרשם, והוא צועק בחזרה, מוצא חן בעינייך? התוכנית הצליחה. הזכר תופס את הנקבה, מוביל אותה לחדר אחר, סוגר את הדלת ומוזג לה כוס מלאה בברנדי. אולם, ההתרגשות שאוחזת בנקבה מונעת ממנה לשתות. הזכר מבחין בכך ומבין ששעת הכושר הגיעה. למרות ההצלחה, הנקבה יודעת שתוכניתה תושלם רק כאשר תשאיר חותם ברור על הזכר, וכשהוא עובר לנשק את צווארה, היא פועלת במהירות ובהחלטיות. המו, פצוע אך מרוצה, הזכר אוחז בידה של הנקבה והם יוצאים מהחדר. סימני הנשיכה בלחי יעברו רק בעוד כמה חודשים. הנקבה, ככל הנראה, השיגה את מבוקשה הערב. שמיים עמוקים, מעיין ויינשטוק, נדב אהרונוביץ'. יומיים אחרי שסיימתי לכתוב את הפרק הזה, סביבות מוחלטת. לא יכולתי להוציא מילה. הרופא לא הבין. אני הבנתי. והייתה גם האפיזודה הזאת, שכתבתי על מישהו זו הייתה אפיזודה מאוד מאוד קטנה, אז השתמשתי בדמיון במישהו שלא ראיתי 20 שנה. 20 שנה לא ראיתי אותו. מה אתם חושבים קרה? שבוע אחרי שסיימתי לכתוב את הפרק. את מי אני רואה הולך מולי ברחוב? הכתיבה היא זאת שיוצרת את המציאות. אבל הספר האחרון שלי, זה כבר היה סיפור אהבה. למישהו, למישהי. הוא פגש את הוא ראה אותה אחרי איזושהי הרצאה שהיא נתנה. הוא ניגש אליה והתחיל אותה, היא נעצרה. הוא נמשך לכוח שלה, לחוזק שלה, למה שהוא קרא בגב שלה. היא פשוט אהבה אותו. והם היו יחד. עכשיו, אחרי שנמצאים
ביחד איזושהי תקופה, לא יכולה להיות חזקה כל הזמן, נכון? אז יותר דברים, היא נהייתה יותר רכה, יותר בסרט, יותר מרצה. הוא לא אהב את זה, הוא הלך. הוא חזר אחר כך. וכולם אמרו לה, אל תקבלי אותו חזרה. כי מישהו עושה לך דבר כזה, ויעשה לך את זה שוב. אבל היא לא הקשיבה, וכמובן שהיא קיבלה אותו. ואז הוא הלך שוב. והיא נשבעה לעצמה שהיא לעולם לא תקבל אותו שוב. כי אם מישהו בא והולך ובא והולך ואת נותנת לו לעשות את זה, מה זה אומר עלייך? ואז שוב חזר. עכשיו אני כותבת ספר על מישהי שכותבת על מישהי שהיא יום אחד קמה, הורגת גבר שהיא הולכת. ותכתוב, שרה בלאו. עכשיו כבר קלטתי אותה. חדרי בית אברהם. השלמתי לבעלת הבית את הכסף לשבוע, נסעתי למעלה את מזוודת הברזל, ישבתי על המיטה, מחכה להימלט. חדר שקט ומסודר בעליית הגג. עשו מיטה ידידותי. מילונות אחריו. עבד ארוך בנול יד. נייר טפטי מוכתם בין פילה של נעמי. הגענו הביתה. בן 12 נוסע באוטובוס בלילה דרך ניו ג'רזי. השארתי את נאוני לילות הגורל בבית רדוף הרוחות של לייקווד. עזוב לאוטובוס גורלי שני. כל הכינורות שבורים לגיד אוהב בחזי, הראש היה ריק. נותן והייתה מוצאת מנוחה בכברה. אם תסתתר בחדרה ותצא עליזה לארוחת הבוקר, תשקיף בחלום לחפש מרגלים ברחובות צדדיים. תאזין לחור המנעול, כזאת לרעי לא נראה. תלגלג עליי לפני הראי, ודא. חזרתי הביתה מאוחר אותו לילה. לואיס היה מודאג. איך יכולת להיות כל כך? האם לא חשבת? נוטש אותה מטורפת בלייקווד. לצלצל לרופא, לצלצל למעון בין עצי האורן. הלכתי לישון מוטש אותו לילה, מבקש לעזוב את העולם. כנראה אותה שנה שבה התאהבתי ברייש, גיבור הזיות בית הספר התיכון שלי. נער יהודי שהיה רופא אחר כך, אז נער מסודר, שקט. אכשיר את עצמי לזה, בהשראתם של סאקו ובנסטי, נורמן תומאס, ארקד, סמפור, פה הספרונים הכחולים. אני רציתי להיות נשיא, אוסטרטור, כאב בעם. מאוחר יותר, חלומות על קריאה בצד ברכיו הנבהלות של רייש, מכריז על אהבתי
1941. איזה רגש מתוק היה מחזיר לי אילו רק גיליתי ליבי לפניו, כשייחלתי לנו ונואשתי. האהבה הראשונה מקסם, אחר כך בל אדיר. הרים שלמים של הומוסקסואליות, פסגות מטרהולים של זיינים, גרנד קניונס של חומי תחת, מסע כבד על ראשי המדוכדך. הטלפון צלצל ב2 אחר חצות. מקרה חירום. אמא השתגעה לגמרי. קדיש, אלן גינצברג, עיבוד המפתח בחלון מאת ישי בן משה. הלו? הלו? אני... כן. חזקה מאוד. אני נשבעת לך. אני... מאוד אמיצה. בשמלה העבודה שלי. עם הכובע. בכובע השחור שלי. הוא עדיין עליי. לא, אני לא מעשנת. עישנתי רק 3 סיגריות. מה עשיתי אחר כך? אחר כך התלבשתי. מה אתה בא לעשות אותי? זהו, רק ועכשיו חזרתי ממנו. היא הייתה נפלאה. כן. היא הייתה נפלאה. כל כך טובה אליי. נהדרת. כן, היא נראית ככה, אבל זה רק רושם שיש כאן שלא מכירים אותה באמת. ואתה? גם אתה חזרת רק עכשיו? נשארת בבית. איזה משפט? כן. יקירי, אתה חייב לנוח ולא להתעייף כל כך. הלו? יקירי, אם השיחה תינתק שוב, צלצל אליי מיד. אמרתי, אם השיחה תינתק שוב, צלצל אליי מיד. כל אנוש, ז'אן קוקטו.